לפני שנתחיל, אני רוצה להציג לכם גרף. אוקיי? למה לא? בואו נתחיל בגרף. הגרף הזה יהיו בו שני צבעים. הצבע השחור יהיה אחוז העובדים בתעשייה מסוימת שעבר הדרכה על AI. זה יהיה בשחור. בכחול זה יהיה אחוז העובדים שהטמיעו באופן מלא AI לביצוע משימות בוורטיקל הזה. בתחום טכנולוגיית המידע, אם אתם חברה בטכנולוגיית המידע, כנראה ש92% מהעובדים והעובדות והמנהלים והמנהלות עברו הדרכה. כמה הטמיעו? 15%. אני אראה לכם גם את המקורות, אגב המקורות פה למטה, אוקיי? 1, 2, 3, כל המקורות שם, אפשר לבדוק, לעשות ולידציה על הכל. שירותים פיננסיים, בנקים, חברות ביטוח, 88, כמעט 90% עברו הדרכה, 12% הטמיעו באופן מלא. אני מדבר על עבודה שעברה ל-AI. כלומר שהבן אדם עובד עם AI באופן מלא כחלק מהעבודה שלו. 82% בבריאות ופארמה, 5% הטמיעו AI בעבודה. עכשיו אני לא תמים, כן? זאת אומרת גם במחקרים האלה עולה שלפעמים בגלל רגולציה קשה או בגלל איזשהו פערי ידע או פערי מידע או פערים טכנולוגיים, מה שנקרא הטמעה קשה לא רק בגלל אנשים, גם בגלל דברים טכניים. בריטייל, בקמעונאות, כל מיני FMCG, Fast Moving Consumer Goods כאלה, Unilever, דיפלומט, כל החברה האלה, 75% עברו הדרכה, 8% הטמיעו, אחרון חביב ייצור ותעשייה, 4% הטמיעו. מה שאתם רואים כאן זה פער מטורף, שבעצם ממחיש את מה שאני רוצה לדבר עליו בסשן הזה, וזה האתגר של הקילומטר האחרון, לגבי ההטמעה של כלי AI בארגון. כולם לומדים, כולם בהדרכות, כותבים פרומפטים, אבל אף אחד לא מטמיע. מה קורה בקילומטר האחרון הזה? איך אני מצמצם את הפער? בואו נעשה ממוצע רגע אחד. אלה שעברו הדרכה בממוצע על כל המספרים האלה, על כל התעשיות, 81%. אחוז הטמעה, 8%. בממוצע. יש כאן פוטנציאל לא ממומש של X10 על ה-return on investment על ההדרכות. X10 שיושב שם ולא ממומש, עברו הדרכה, למה הם לא משתמשים? עכשיו לפי כל מיני מחקרים שאני כמובן אציג לכם במהלך הסשן, המחקרים האלה בעצם מצביעים שהבעיות הן לא טכנולוגיה, זה לא הכלי חסום אז לא משתמשים בו, לא, הם דווקא מצביעים על 4 נקודות מעניינות. אחד, אנשים לא משתמשים בגלל פחד מזה שהם יאבדו את העבודה שלהם, זה מחקר מאוניברסיטת וינה שפורסם ממש לאחרונה. דבר שני, מדירים את העובדים מקבלת ההחלטות, זאת אומרת בונים להם איזשהו כלי AI ואומרים להם שלום, זה הכלי AI שלכם, תסתדרו. הוא לא טוב לי אבל הכלי הזה, למה לא התייעצת איתי קודם? חוסר אמון ב-AI זה עוד משהו שגורם לאנשים, וואלה, לא לעבוד איתו. ניסיתי פעם את הכלי שנתתם לי, הוא מחרטט, אז אני לא עובד איתו יותר, לעולם. וארנסט אנד יאנג גם גילו שמאלה שכן עובדים עם AI, 85% מהם בכלל למדו מחוץ לעבודה, בלי קשר לעבודה. הם הכשירו את עצמם לעבוד עם הכלי, וזה יוצר תופעות שנקראות Shadow AI. כלומר, עובדים משתמשים ב-AI, אבל לא של הארגון. בעיה. אז כל 4 בעיות האלה, השורש של הכישלון בעצם זה אנשים, לא טכנולוגיה. ויש עוד בעיה, שאולי אפילו חלק מכם חווים אותה, וזה הפיילוטים שיש ל-AI. וגם כאן, מתוך סקרנות, אוקיי, תכתבו בבקשה את המילה פיילוט, אוקיי, בתוך הצ'אט, אם יש לכם איזשהו פיילוט AI בארגון שלכם כרגע, מריצים פיילוט AI. פיילוט. אני לא שואל איזה ארגונים אתם, כן? אבל כאילו, אין לי ספק שהרשימה הזאת תהיה מאוד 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 ארוכה. הטוויסט בעלילה זה שהפיילוטים האלה לא בדיוק מבשילים. זה נקרא גהנום פיילוטים בתוך כל המחקרים האלה שתראו עוד מעט. מתוך 33 פיילוטים שמתחילים בארגון, שהוא בממוצע, האחוז שמגיע להטמעה הוא 4. אנחנו מדברים פה על כמעט 90% כישלון בהטמעה של פיילוטי AI. למה? אבל יש כלי AI, יש פיילוט, זה עובד. למה אתם לא משתמשים? לפי מחקר של סול הרבור, חברת ייעוץ, שוב יש כאן את הלינק למחקר שלהם, הסיבות הן לא טכנולוגיות, הן אנושיות ותרבותיות. למה פיילוטים נכשלים? כי אנשים בונים פיילוט ממחלקת ה-IT, והם לא מבינים בדיוק את הצורך של מחלקת כספים שאמורה להשתמש בפיילוט הזה. אז יש פער בהבנה של הצורך. אין את הנושא של ניהול שינוי אנושי. בא בן אדם מחוץ למחלקה שלי ואומר לי, שומע,
מהיום בנינו כלי חדש, תשתמש בו. סליחה, למה שאתה תחליט? אני יודע איך לעבוד בעבודה שלי, אתה לא מתאים לי. צריך לנהל את השינוי הזה, זה שינוי אנושי. יש מדידה לא נכונה של KPIs, כלומר, יכול להיות שמשתמשים, אבל התוצאות והתוצרים לא נמדדים. אנשים מודדים את כמות הפיילוטים בארגון, ואז אומרים, וואו, אנחנו מטמיעים AI, יש לנו 30 פיילוטים שרצים ברקע. לעומת מה שבאמת צריך למדוד, שזה ה-ROI, כמה זמן נחסך, כמה כסף חסכנו באוטומציה של התהליך הזה. לא למדוד כמות, למדוד את האיכות. ולפעמים בזמן הפיילוט שעובדים איתו, יש חוסר במה שנקרא נתונים איכותיים, אז בפיילוט הבן אדם מקבל תשובות לא טובות, נראה לכם שהוא ישתמש בכלי הזה שבניתם לו? ממש ממש לא. אז שוב, יש כאן גורם אנושי, וזה מה שחוזר על עצמו. איך אני מטפל בגורם אנושי? כנראה שבאמצעים אנושיים. והמסגרת של הסשן הזה, יש כאן 4 תחנות שאני ארצה להוביל אותנו באיזשהו מסע חשיבה, על איך אני יכול לקחת את הבעיות האנושיות האלה ולהתמודד איתם בצורה קצת אחרת ממה שאתם מכירים. אני אפתח את הסשן בהגדרה של מה זה בעצם מוביל AI, מה המאפיינים שלו, עד כמה הוא נפוץ או נדיר, אולי אפשר לייצר כאלה עובדים, מה זה בכלל מוביל AI, איך אני מזהה אחד כזה או אחת כזו. עוד דבר שחשוב להבין זה מה מצב ה-AI בארגון שלי כרגע. משתמשים, לא משתמשים, כמה משתמשים, מה הפרמטר, איך אני מודד עד כמה הארגון שלי מטמיע או לא מטמיע AI. 3, אני רוצה להראות לכם מקרי בוחן ודוגמאות של ארגונים אחרים, מתעשיות שונות שעשו את זה, אולי נלמד משהו מהם, ונסכם עם כמה טיפים להמשך, אז זה המסע שלנו, כמובן מי שירצה את המצגת, בכיף, באהבה, נשלח אליכם. איך אני מזהה מוביל או מובילת AI? יש לו 5 מאפיינים, אני אדבר בלשון זכר לפעמים, בסדר? אל תכעסו עליי. 5 מאפיינים למובילי AI. מאפיין ראשון, הוא יודע AI. אוקיי? יסודות הידע, הוא יודע לכתוב פרומפט, הוא מסתכל, הוא סקרן לכלים. יש לאנשים האלה מיינדסט של AI first, הם רואים פעולה וישר הם חושבים, רגע, אולי ננסה את זה עם קו-פיילוט, אולי ננסה את זה עם ChatGPT, אולי נבנה לזה אוטומציה, הם במיינדסט הזה. 3, הם אפילו מריצים פיילוט מקומי עכשיו, כרגע. 4, הם סוכן שינוי גלוי. אתם יודעים, כשהם מסתובבים במסדרון, אתם אומרים, בוא נזה, הוא תותח AI, איתו אפשר לשאול הכל, מה הוא יודע הכל, הבחור הזה או הבחורה הזו. 5, הם מתחילים כבר בעצמם להוביל איזשהו שינוי. הם יושבים באחד על אחד איתכם, ואומרים לכם, או שאולי אתם עושים את זה, בוא אני אראה לך משהו, בוא תפתח שנייה אחת קו-פיילוט ואני אראה לך איך עושים את זה, בוא נפתח את ג'מיני ואני אראה לך איך עושים את זה. כלומר, הם עוזרים לכם בשינוי שלכם. תסתכלו על 5 מאפיינים האלה, אוקיי? יסודות הידע, מיינדסט, פיילוט מקומי שאתם מריצים, סוכן שינוי גלוי, כשאתם עוברים במסדרון, מה שנקרא, יודעים שאתם הסוכן הזה, ואתם מובילים שינוי. תרשמו לי בבקשה בצ'אט מספר בין 1 ל-5, כמה מתוך המאפיינים האלה יש לכם, באופן אישי. כמה מאפיינים מתוך הדבר הזה יש לכם. אתם, על עצמכם, מודדים את עצמכם. כל 5, אפשר לשאול 5, במקום 3 מילים, אבל אחלה. 6, אהבתי את 6, בין 4 ל-5. אז יש פה מדדים שונים. עצם זה שאתם א' יודעים לזהות את עצמכם, תודה לירון, עצם זה שאתם יודעים לזהות את עצמכם על, וואלה, יש לי הכל, או יש לי רק חלק מהדברים, זה טוב. אבל עכשיו השאלה היא, מה אני עושה כשאני כארגון צריך לזהות מובילי AI כאלה אצלי? אז בואו נרד שנייה אחת לפרטים. יסודות הידע זה די פשוט. כל מי ששולט ביסודות של בינה מלאכותית ויודע ומכיר את 8 תחומים שבהם AI עובד. זה שקף שאנחנו מריצים הרבה זמן ולשמחתי הוא לא משתנה כל כך. כי באמת כשאתם יודעים ש-AI יודע לעשות את אותו חיקוי של אינטליגנציה אנושית, על כתיבה וניסוח, ובניית מצגות, ואיתור מידע, ניתוח מסמכים, ניתוח נתונים, עיצוב, גרפיקה, פיתוח, אוטומציות, לפני שאני עושה את המשימה הזאת, אני הולך לכלי, והוא עושה לי את המשימה הזאת, ואני יודע לכתוב את הפרומפט הנכון וכו'. יש לי את יסודות הידע. והשני, זה המיינדסט, AI first. מה זה מיינדסט? זיהוי פרואקטיבי. של נקודות כאב. אני מסתכל על תהליך העבודה שלי, ואני מתחרפן, למה אני עושה את זה עכשיו ידנית? הרי המשימה הזאת, יש לה לפחות 5 מה7 מאפיינים, שאפשר להציע להם פתרון עם AI. מכירים את 7 מאפיינים? 7 מאפיינים הם אלה. אם זאת משימה רפטטיבית, כדאי לבנות לה איזושהי אוטומציה עם AI.
המאפיין השני אגב, אם זה תהליך שכולל החלטה שהיא מבוססת כללים, אם זה מעל 10,000 תשלח ל-CFO, אם זה מתחת 10,000 תשלח לראש המחלקה. אם התהליך כולל משהו מבוסס כללים, זה מועמד טוב לאוטומציה. אם בן אדם הוא חלק מהתהליך ומקליד משהו ידנית, או עושה פעולה ידנית, והסיכון שבן אדם יטעה, יעשה שגיאה, יכתוב 2.0 במקום 2.0 נקודה, ובמקום לקבל 20% נקבל 2%, זה סיכון שגיאות גבוה. בואו נוציא את הבן אדם מהלופ. בואו נביא AI שיעשה את זה עבורנו. 4. זאת משימה שגוזלת הרבה זמן. עוד פעם אני צריך לקחת את כל הדוחות הכספיים ולהפוך אותם רגע למצגת, סוף שנה, ייקח לי 5 שעות. בעיה. אם התהליך הזה הוא מבוסס על נתונים קבועים, מבנה נתונים קבוע, הטופס כל הזמן יש לו בדיוק את אותם שדות, והשדות האלה, הנתונים נמצאים בדיוק באקסל הזה, צריך להעביר את זה מפה לפה, זה מבנה נתונים קבוע. חבר'ה, זה נקודת כאב, זה מתאים לפתרון AI, אני ב-AI mindset. 6, משלב מערכות שונות. אני צריך להוציא את הקובץ מה-Outlook ולהעלות אותו ל-Monday, ואז יש לו עדכון בג'ירה ופוסט בטימס. למה שאני אעשה את זה? שהמכונות ידברו עם עצמם, יש AI. ו7 ואחרון, זה השפעה עסקית גבוהה. אם אני יודע, מהניסיון שלי, כי אני מקצוען בתחום שלי, לזהות תהליך שעכשיו יאיץ את מחזור המחירות ב-30%, או יפחית שגיאות בעלות של $50,000 בשנה. כל השביעייה הזאת, אלה נקודות שאם יש אותם, אם יש לפחות 5 מהם, זה מועמד ודאי ליצירת תהליך אוטומציה עם AI. עכשיו בואו, אנחנו חיים בעידן של AI, אז אפשר מאוד מאוד בפשטות לעשות צילום מסך, אגב, אתם יכולים ממש לעשות צילום מסך לדבר הזה, ועם הצילום מסך הזה, ללכת לצ'אט ולשאול אותו, תגיד, אלה מאפיינים של נקודות כאב בתהליכים ארגוניים, תן לי 5 רעיונות, תשאלו את AI, איזה תהליכים כדאי לי לעשות להם אוטומציה? ו-AI יגיד לכם, נניח במחלקת כספים, כדאי לעשות ניהול בקרה והוצאות. למה? כי הוא עונה על קריטריון 1 ו3, ואולי לעשות התאמות בבנקים, ואולי הוא ייתן לי רעיונות על מה כדאי לי להתמת. אז זה AI mindset. 3, אתם מקבלים את המצגת, כן? אז כאילו אם פספסתם צילום מסך, שחררו, הכל טוב. פיילוט מקומי. איזה כיף, בוא נעשה פיילוט. זיהיתי תהליך שאני רוצה להתמת אותו, אני רוצה לייצר לו פתרון. טוב, בוא נבנה פתרון. אז רגע, נשתמש ב-AI Assistance, כאילו בכלי AI, או שאולי נבנה workflow בעצם, נבנה תהליך עבודה, נחבר כמה כלים. רגע, אולי נבנה agent שיעשה אורקסטרה. לא יודע. המוביל AI צריך לדעת איזה כלי הכי מתאים לכל פתרון. וגם אחרי שהוא בנה או בנתה את הפתרון הזה, לאו דווקא הפתרון הזה קיים בכלי שאפשר לעבוד איתו, אולי צריך לבנות את הכלי עם וייב קודינג, וגם אם אין לי יכולת לתכנת, אני הולך ל-Lovable או לבייס או לגוגל AI Studio, אני בונה את הפתרון עם AI. אבל רגע, אלעד, יש בעיית אבטחת מידע, אתם צודקים, ואותו מוביל או מובילת AI גם צריך לדעת מה הגבולות הגזרה של הארגון, איזה מידע מותר להעלות, אסור להעלות, זה חתיכת הרבה כישרונות אותו מוביל AI או מובילת AI צריכים. עוד דבר, שאם הם כבר בונים פיילוט, הם צריכים להכיר את 5 המלכודות של פיילוט. זוכרים שאף אחד לא משתמש בפיילוטים? מתוך 33, 4, מה שנקרא, מתממשים ומגיעים לאיזושהי פיזיביליות. למה? 5 סיבות שבדרך כלל חוזרות על עצמם. עושים אוטומציה, אבל לתהליך עבודה פגום. כלומר, אנשים פשוט רגילים לעבוד ככה, מסתכלים על התהליך, עושים לו אוטומציה. לא, יכול להיות שיש כלים שעוקפים את זה. 2, לא לוקחים ownership. עכשיו אני בתור מוביל או מובילת AI, בניתי תהליך וזהו, קחו, תשתמשו, ביי. אם יש לכם שאלות, דברו איתי. לא, אתם חלק מהתהליך. 3, התעלמות מניהול השינוי, מלהסביר לאנשים, מללוות אותם בשיטות עבודה החדשות האלה. weak governance, ממשל חלש, מה זה אומר? בארגונים שלכם יש לפעמים הרבה מאוד יוזמות, שלא כל כך יודעים על כולם, לא כולם יודעים על הכל, לפעמים מפתחים את אותו דבר בכמה מחלקות שונות, אין שליטה, אין איזשהו center of excellence, איזשהו מרכז כזה שמודע להכל, ולא מודדים. מתוך כל 5 האלה, תכלס הכי חשוב, זה. התעלמות מניהול השינוי. יש איזושהי הנחה, היי, בנינו כלי חדש, תעבדו איתו.
לא, לא יעבוד. אנחנו צריכים להשקיע לפחות שליש מהתקציב, מה-resources, שאנחנו בונים איזשהו פיילוט ארגוני חדש, בניהול שינוי, ב-change management, בהדרכה של האנשים. טוב, אלעד, זה אוקיי, אני מתחיל להבין שמוביל AI זה לא כל אחד כן, אני יודע ויודע ויודע ויודע, צריך טיפה עומק לעניין. 4, סוכן שינוי גלוי. מה זה אומר? די פשוט. א', אתם לומדים בעצמכם ואתם סקרנים באופן טבעי, או הם סקרנים באופן טבעי, והם משתפים את הידע בתוך הארגון, בצורה וולונטרית. הם לא יושבים בלפטופ שלהם ככה בשושו ועושים קסמים עם AI ואומרים, אני יודע ואתם לא. הפוך. הם עושים הדרכות אחד על אחד, בואו תראו, משתפים את הידע. אתם רוצים שאני אקבע איתכם פגישה ואני אראה לכם איך אני עושה את זה? זה מוביל AI, זה סוכן שינוי גלוי. הם עושים וובינארים, אוקיי? הם מזמינים אתכם לאיזושהי ישיבה, ובואו תראו 3 דברים שהצלחתי לעשות עם קופיילוט, תלמדו גם אתם. באופן יזום, מקליטים את המסך שלהם, עושים מדריכי וידאו ומשתפים. הם גלויים, אתם יודעים מי הם. 5, הם מובילים את השינוי. מה זה אומר? הם מחוברים באופן ישיר לעולם העבודה ולמשימות, והם מובילים תהליכים מתוך הארגון. ובנקודה הזאת עצרתי. זה מאוד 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 עניין אותי. איך אני לוקח תהליך ארגוני, בן אדם להוביל אותו בצורה נכונה, כי ממה שראינו בגרפים, מחלקות למידה, פיתוח ארגוני, כן מובילות תהליך של הדרכה, למידה. 81% עברו הדרכה, רק 8% משתמשים, יש פער מאוד גדול. איך אני מגשר על הפער הזה? אז הלכתי לג'מיני. במקביל אגב גם הלכתי לפרפלקסיטי, והלכתי לעוד כלים, ועשיתי בהם Deep Research, מחקר עומק. תכתבו לי רגע אחד בצ'אט, Deep Research, כן או לא, אם עשיתם אי פעם Deep Research. סתם אתם, באופן אישי, לא קשור מובילי AI, לא מובילי AI. Deep Research, לא אכפת לי אגב באיזה כלי. כן, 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 ברור, תודה קרן, כן, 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 מאוד, יופי, לא, תודה שרון, גם. Deep Research, יכולת למחקרי עומק, כלומר אני נותן לכלי AI, הנחיה מסוימת על מה מעניין אותי, הוא הולך, מחפש מלא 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 מקורות, נכנס למקורות האלה, קורא אותם, מסכם אותם. אז יצרתי Deep Research, שאני רוצה לשתף איתכם, שמדבר על צליחת הקילומטר האחרון הזה של אימוץ בינה מלאכותית. משם אגב, יש את כל המקורות שהם אלה, בסדר? כל המקורות, ונכנסתי אליהם והצלבתי, לא את הכל, בסדר? גילוי נאות, אבל מה שאמרו לי, תקשיב, את זה לקחתי משם, הלכתי, קראתי, הכל בסדר. מה גיליתי, מה ה-Deep Research הזה הציף עבורי, ואני רוצה לשתף איתכם. אנחנו מדברים על הובלה. דבר ראשון, שוב, יש כאן באמת מחקר מאוד מאוד ארוך, ומה קרה בשליש של עולם העסקים, ויש פה פרדוקס טכנולוגי, אימוץ הטכנולוגיה זינה כ-88%, אבל יש רק עלייה כזאת, ומה המקורות, ויש רק 7% שמדווחים על שהצליחו להטמיע טכנולוגיה. נתונים. מה החסמים התרבותיים והארגוניים? הם קוראים לזה, תראו איזה ביטוי מטורף, דחיית איברים ארגונית. תחשבו על זה רגע, אתה בא להשתיל לבלב AI, והארגון דוחה את הלבלב AI הזה, למה? כי הם מפחדים מהחלפה, הם לא מאמינים בכלי, יש את הפער של האוריינות של ה-AI, ה-literacy gap, ויש להם את הכלי שלהם, מה הם צריכים את הכלי שאתם נתתם להם עכשיו? אז אני דוחה את הכלי הארגוני ואני משתמש בכלים שלי. כל הדברים האלה עולים כאן. אז ביקשתי מג'מיני, שזאת פונקציה שאני מאוד אוהב, שאתה עושה יצירה ואינפוגרפיקה. כלומר, תייצר לי אינפוגרפיקה מהדבר הזה. אני רוצה לשתף איתכם את האינפוגרפיקה הזאת, כי היא פשוט מציגה בצורה מאוד קלה ופשוטה את הנקודות העיקריות. כדי לצלוח את הקילומטר האחרון של אימוץ בינה מלאכותית, אנחנו צריכים להבין שהחסמים המרכזיים הם, 1, התנגדות תרבותית וארגונית, זה כאילו ה-65%. אחרי זה יש פערים במיומנויות, ואחרי זה יש מגבלות טכנולוגיות ודאטה. המגבלות הן בכלל לא הטכנולוגיה. הכלי חסום, אז לא מתאימים AI. לא, חבר'ה, יש כלי שמותר, נכון? מעולה, אז בואו נגרום לאנשים להטמיע אותו. ואז צף שם משהו שנקרא מודל ה-AIBP. AI Business Partner. עכשיו, אני לא יודע כמה מכם שמעו את המושג AIBP, אני כבר עוקב אחרי המושג הזה די הרבה זמן, אני מניח שאתם מכירים משהו שנקרא AI Champion, אוקיי? AI Champion, שבנוסף לתפקידו או תפקידה, גם אמור לעשות את כל 5 תחנות קסם האלה,
אבל מה שקורה ב-AIBP זה בעצם שלושה מאפיינים, אפשר לדמיין את זה כמו משולש, שלאותם אנשים יש הבנה קונטקסטואלית של המקצוע שלהם, הוא לא יועץ חיצוני, הוא מתוך המחלקה, הוא מכיר את תהליכי העבודה הספציפיים, זה אחד. שתיים, יש לו את האמון של הקולגות שלו, הוא מסביר להם והם סומכים עליו כי הוא מכיר, ושלוש, יש לו את הגמישות הטכנולוגית להשתמש בכלים הנכונים בצורה נכונה. בדרך כלל פרויקטי AI בארגון עוברים דרך IT, כי הם צריכים לבנות איזשהו כלי, או לבנות פיצ'ר, או להטמיע אותו, או לעזור לעובדים במחלקות שונות, להשתמש עכשיו בכלי שמונחת עליהם. AIBP עובד במשולש, יש לו הבנה עסקית עמוקה, יש לו אמון של הרשת החברתית, והוא מהיר ואג'ילי כי הוא יודע AI. אז שלושת יכולות הליבה האלה, ניתוח תהליכי עבודה, בניית פתרונות והדרכה והובלת שינוי, זה בעצם היה המפתח בשבילי לפרזנטציה הזאת, ואמרתי, אוקיי, אני צריך לעשות וובינר ולספר לכולם על הדבר הזה. למה? כי האימפקט הארגוני, ה-ROI, בלהיות ארגון עם רשת של AI ביזנס פרטנר, תדמיינו שיש לכם AIBP ממחלקת כספים, התותח או התותחית של מחלקת כספים, והתותח והתותחית של AI, של HR, ושל legal, ושל finance, ושל marketing, וזו הנקודה שבדרך כלל עוצרים אותי, ואומרים לי, יש לנו כזה, AI Champions, תזכרו את המושג הזה, AI Champions, ושימו לידו AIBP, תכף נבין את ההבדלים. חברים, אני רוצה לתת לכם את הלינק לאינפוגרפיקה הזאת, בסדר? אני אתן אותו רגע אחד בצ'אט, תוכלו להפעיל אותה, להסתכל עליה כמה שאתם רוצים, כל הנתונים שם, אצלנו יש כזה בדיוק באלביט, כמה אנחנו עובדים, מצוין, קרן, תכף נגלה אם בדיוק ככה, אתם עובדים באלביט, אבל ריספקט על זה, יש לכם לינק שם על ה-AIBP, קחו לכם כמה שניות אם אתם רוצים לסרוק את זה בטלפון שלכם, ושיהיה לכם במובייל, 5, ממשיכים. אז מה זה ה-AIBP הזה? מה זה המושג הזה? זה בעצם פונקציה שמגשרת בין שלושה קודקודים בארגון. קודקוד אחד, אותו AI Business Partner מהמחלקה, מכיר את המידע הארגוני, מכיר את ה-Business Intent, הוא יודע לזהות תהליכי עבודה וצווארי בקבוק, הוא יודע להבין, אוקיי, זה רפטטיבי, זה גוזל זמן, כאן יש errors, פה זה תהליך שאפשר לעשות לאוטומציה. 2, ל-AIBP יש עוגן טכנולוגי, הוא שולט או שולטת בכלי AI, הוא יודע לפתח בעצמו כלים מתאימים. הדבר החשוב זה קודקוד שמקבל את הכי מעט התייחסות, אבל לצערנו הוא הכי חשוב. העוגן האנושי. כלומר, אותו AI Business Partner חייב שתהיה לו איזושהי יכולת להדריך את העמיתים שלו, לנהל את השינויים האלה, להנגיש את הכלים והמידע, להסביר, להיות השגריר של הידע, אבל בצורה שהיא לא AI Champion. אחד מהדברים שעולים לא באינפוגרפיקה, אבל כן במסמך, זה שההגדרה של AI Champion, ובואו נבדוק אם זה קיים אצלכם, AI Champion זאת הגדרה שהיא בנוסף לתפקיד שלי. כלומר, אני עושה את ה-100% משרה שלי, ובנוסף לתפקיד, אני צריך לעשות גם את ה-1, 2, 3, 4, 5. זה בדרך כלל נתפס איך אומרים, פרויקט צדדי של איזה שגריר מתנדב, שעכשיו צריך לעשות 120% מהעבודה שלו. ההגדרה של AIBP, זה זה חלק מהותי בתפקיד שלו. והאזור של האימפקט שנמדד שם במחקרים, פשוט מקצר לכם את זה, האזור של האימפקט הוא ממש להגדיר 20% עד 40% מהמשרה של הבן אדם, כאיזשהו סטנדרט להצלחה. כלומר, ביום ראשון וביום שלישי, אותו AIBP לא עובד כעובד או עובדת במחלקת כספים, אלא הוא מסתובב בין האנשים ומלמד אותם, ובוחן תהליכים שאפשר לעשות להם אוטומציה, ונפגש ב-Center of Excellence עם שאר ה-AIBPs, כלומר זה מוגדר בתפקיד. וכשאני מראה לאנשים, למנהלים, למנהלות השקף הזה, הם באותו רגע עומדים על הרגליים האחוריות שלהם, ואומרים, טיים אאוט אלעד, אני לא מוציא בן אדם ל-40% משרה, כדי שהוא לא יעשה את מה שהוא בדרך כלל עושה, אני לא יכול לאבד עובדים, אני גם לא יכול להביא תקן חדש, אין לי, זה שחרר, לא יקרה. טוויסט בעלילה, אם אתם תיקחו את ה-20 עד 40% האלה, ושנייה תבינו שזה לא לוותר על העבודה, אלא זה להתמודד עם טכנולוגיה חדשה שיש לנו כאן, ולקחת פונקציה בארגון שהתפקיד שלה הוא להנגיש את הדבר הזה, לייצר את ה-X10 של הפער בין מה שההדרכה הייתה למה שממומש בפועל, וה-X10 הזה,
20 עד 40% משרה, זה מה שנותן את ה-X10 הארגוני. הרבה מאוד אנשים, כשהם בתפקיד AI Champion, בסדר? AI Champion שהוא בנוסף לתפקיד שלהם, ולא מוגדר קלנדרית, יום בשבוע, בסדר? שעתיים פה, שעתיים פה, כל יום בין 10 ל-12, אני AIBP, אני מסתובב ביניכם, יש לי Office Hours, אתם יכולים לבוא להתייעץ איתי, זה הקטליזטור שיכול לקדם את הארגון שלנו. סקרנות, אוקיי? אני סקרן, כמו שאתם שמים לב. צ'מפיון, אוקיי? מי מכם סליחה, צ'מפיון. מה יקרה? לפטופ אחר, אז אני לא כל כך מכיר. צ'מפיון. מה שנקרא בנוסף לתפקיד. בנוסף לתפקיד. תכתבו לי רגע אחד, כן או לא. אם יש לכם AI Champions אצלכם בארגון, האם זה בנוסף לתפקידם או שזה זמן מוגדר? אוקיי, אני רואה פה הרבה מאוד, כן, היה שם איזה לא אחד, מה זה אומר? לא, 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 יש בנוסף, כן, כלומר הצ'מפיון אומר שאוקיי, זה בנוסף לתפקיד שלי. אז זאת נקודת כשל, זה אזור סכנה שהארגון נמצא בו, ובגלל זה הוא לא מצליח מה שנקרא להניע ולהתרומם, כמו שהגרף הזה הראה באינפוגרפיקה. Ladies and gentlemen, AIBP זה קצת יוניקורן, אוקיי? זה מישהו שיודע להבחן מערכות, ויודע לזהות חסמים בשגרות העבודה שלו או שלה. הוא יודע לתעדף איזה פרויקט לעשות קודם. יש מלא פרויקטים, אז מה נעשה קודם? הוא יודע גם להדריך ולנהל את השינוי, והוא יודע אפילו לשלוט בכלים הדיגיטליים האלה, מכיר AI וכו', עד למצב שהוא יודע לבנות בעצמו או בעצמה את הפתרונות, או לפחות לעבוד עם הצוות של ה-IT ולהגדיר מה בדיוק צריך כדי שכולם ישלטו בזה, והוא יודע לתת בדיוק את הדאטה ואת הקונטקסט לכלי, כדי שהמכונה לא תוציא שטויות. חבר'ה, אלה 6 יכולות, זה פרופיל מקצועי של AIBP. איך עושים את זה בנוסף לתפקיד? אני לא יודע, אבל אם מגדירים לזה יום בשבוע, או X זמן בשבוע, ושוב, אני לא אומר לכם איך לנהל את הארגון שלכם, אני רק רוצה לפתוח לכם טיפה את העיניים על הסדרי עדיפויות, כי כשתשקיעו במשאב הזה, ותיתנו את המשאב של זמן, אתם תקבלו X10 על ה-ROI בהטמעה של אותו חלום AI. למה הארגון שלנו מטמיע AI, אבל אף אחד לא עובד עם AI? כל גופי הייעוץ המובילים, גם BCG, בוסטון קונסלטינג גרופ, ומקינזי ודלויט, ממליצים להתחיל לנטוש את המודל הקיים הזה, ולהתחיל להגדיר AIBPs עם 3 מאפיינים, מומחיות תוכן עמוקה, אוריינות טכנולוגית ואימון עמיתים. הם אלה שמדלברים את הידע בזמן מוגדר. עוד שנייה, בשלב 3, אני אראה לכם case studies, תראו איך ארגונים אחרים עושים את זה, ומה התוצאות שלהם, ואז תחליטו אם בא לכם או לא, כן, הכל טוב. למען הסר ספק, כשארגונים משקיעים בפרויקט AI, הם משקיעים בדרך כלל ב3 דברים, באלגוריתמים ובמודלים, בתשתית הטכנולוגית, כלי מאובטח וכו', וכן, גם באנשים, בתהליכים, בתרבות, בואו נעשה הדרכות לכולם. מה ש-AIBP בא ואומר, לפי, שוב, יש לכם פה זה של בוסטון קונסלטינג גרופ, זה הלינק למחקר, לפי המודל של BCG, ההצלחה אומרת, תשקיעו 10% באלגוריתמיקה, 20% בתשתיות והטכנולוגיה, ו70% בשינוי התרבות ובשינוי התהליכים. הטמעת AI בארגון זאת לא בעיה טכנולוגית, זאת בעיה אנושית. זה מה שיביא לכם את ה-X10 הזה, ו-AIBP שמוגדר לו זמן לייצר את אותו שינוי, חיבור לעולם הארגוני, יכולת טכנולוגית והטמעה מול האנשים, הדרכה, זה מה שייצור לכם את ה-X10. זה מה שאמור לפתור את הקילומטר האחרון, לא בנוסף לתפקידכם. זה אגב, שוב, גילוי נאות, בגלל ש-AIBP זה משהו שאנחנו כבר עוקבים אחריו די הרבה, אנחנו פשוט יצרנו איזושהי הכשרה כזאת ל-AIBP, בסוף אנחנו ארגון שזאת העבודה שלו, ויש ממש מסלול שאני אראה לכם אותו, כי הוא פשוט פורס את כל התהליך הזה ל5 שלבים, אתם יכולים לעשות את זה בעצמכם, הכל טוב, נשמח לעבוד אתכם אם תרצו, אבל AIBP, שוב, יש לו את העוגן הארגוני, האנושי והטכנולוגי, ויש כאן 5 שלבים, אתם צריכים את ה-AI mindset, לזהות את המצפן העסקי, לתת לאותו בן אדם מעבדת פיתוח. תחשבו שבארגון יש ל-AIBPs סנדבוקס, לנסות כלים חדשים, כי הם לומדים כל הזמן, הם מתפתחים. אז אזור מבודד שהארגון מקצה להם כדי שהם יוכלו להביא חדשנות פנימה. למה אסור לעבוד עם Lovable?
בואו שנייה אחת נבדוק את Lovable, אבל באזור מגודר. לעשות דמו דיי, בואו תציג את הפרויקט שלך אחרי שלמדת לתעדף אותו, ובואו ללמוד להוביל את המהפכה, איך אני מטפל בהתנגדויות שעולות מהצוות. אלה אנשים שאולי לא יודעים באופן טבעי איך לעשות את היכולת הזאת, יש להם את 1, 2, 3, 4, אבל את 5 אין להם. אוקיי, בואו נלמד את הדבר הזה. למי מכם שזה רלוונטי או רלוונטית, שוב, לא יוכל לכם את הראש על זה, זה הלינק, אפשר להיכנס אליו, לבדוק. האם אני רואה יישום של המודל באקדמיה? אני לא רואה יישום שלו, אני חושב שאני רואה צורך שלו, של בעצם להעביר לסטודנטים דברים כאלה, או ללמוד איך מטה של אקדמיה יכול לעבוד בצורה יעילה יותר, זה בעצם הרעיון. יש לנו ממש מפגשים שם, אתם יכולים לראות בדיוק את הכל, אם זה רלוונטי, בכיף. דיברנו על שלב ראשון, והקדשתי לו 40 דקות, מהסיבה הפשוטה, שזה הכי חשוב. אז אחרי שאני מבין מה זה מוביל AI, ואני יודע למדוד בעצמי האם אני באמת שם או לא באמת שם, האם הארגון שלי מקצה זמן ומשאבים או לא, בואו נעשה שנייה אחת זום אאוט. זום אאוט על מצב ה-AI בארגון שלכם. לפי המחקרים האלה שעלו ב-Deep Research, גם בפרפלקסיטי וגם בג'מיני, עלו 8 מדדים, שבעצם מאפשרים לארגון לעשות איזושהי מבט פנימה, על מה רמת האימוץ של ה-AI, מה רמת ההטמעה שלו. ובנינו, עינב, שהיא מפתחת הדרכה פרופשיונלית של תרבות דיגיטלית, בנתה בעזרת Lovable ו-N8N וכל הכלים האלה, שוב, שהיא יודעת לעבוד איתם, היא בנתה כלי שלוקח את המדדים האלה, מבוססי המחקרים, ומודדים את המדד שלכם, כלומר כל אחד יוכל לדרג את עצמו, אני עוד שנייה אתן לכם את הלינק, ואתם מקבלים בסוף הדרך דוח מצב AI ארגוני מלא. אני רוצה להראות לכם את זה בלייב לגמרי, וגם לשלוח לכם את הלינק, כדי שתוכלו להתנסות בעצמכם, אם זה רלוונטי אליכם, לא עולה כלום, הכל טוב. מדד ה-AI הארגוני, מה 8 מדדים? סוגי השימוש, האם אתם רק בונים מצגות עם AI, האם אתם עושים אוטומציות ובוטים, מה היקף השימוש, כמה אנשים, מה המדיניות כלים שלכם, כמה למידה והכשרה אתם עושים, יש מובילי AI, הגדרתם יעדים, איך אתם מודדים את הערך, האם זה מחובר למידע הארגוני? 8 מדדים. בואו נתחיל למדוד את הארגון שלנו. אני בארגון שלי עושה כתיבת טקסטים אנחנו עושים, ועושים ניתוח נתונים קצת, ומפיקים, אנחנו לא בונים עדיין אוטומציה. בואו נמשיך. מי המשתמשים העיקריים? עובדים בודדים, או אולי מחלקות, צוותים, יש ממש מחלקות אצלנו שנראה לי שמשתמשים ב-AI. איך הארגון מנהל את השימוש ב-AI? כל עובד בוחר בעצמו באיזה כלי, או שיש רשימת כלים מאושרים? רשימת כלים. יש הכשרה מסודרת? נניח אין לי הכשרה מסודרת. מי מוביל את הארגון? ההובלת AI משולבת בתפקיד אחר. איך מתחילים להטמיע? קודם כל בוחרים כלי, מודיעים לנו, יש קורפיילוט, ואז בודקים איזה משימות אפשר לבצע איתו. איך הארגון מודד את ההשפעה? לא נראה לי שיש מדידה מסודרת. אחרון ודי, מה מידת החיבור למידע הארגוני? מותר להעלות? לא, אסור להעלות שום דבר ל-AI, אסור. או מעלים מידע ארגוני לכלי AI באופן ידני, או זה מחובר לי. לא מעלים. long story short, כשאתם תמלאו את 8 שאלות האלה, עבורכם, מקרה צריך 50%, זה נחמד, נותר פער של 50% לא ממומש בארגון שלכם. מה זה אומר? חבר'ה, יש לכם פה גלגל, שפשוט מסביר לכם מה המצב הקיים, איך מתקדמים לשלב הבא, עד כדי כך פשוט. מה עושים? אני עכשיו במדידת ערך בשלב אחד, איך אני מתקדם? בואו תעשו את המדד הזה ותשוו ותעשו... עכשיו זה נורא נחמד, כן, אני לא אומר שלא, אבל אם אתם רוצים כלי עבודה, אתם יכולים באמת להפיק לעצמכם תוכנית עבודה מלאה, מותאמת אישית לפי הנתונים שלכם. אני ארשום פה רגע אחד את הנתונים שלי, נניח, אני יודע אם זה ג'ימייל או משהו, וברגע הזה הוא בעצם מייצר לי דוח מלא שישלח אליי למייל עם הכל. אני רוצה להראות לכם דוח כזה, לדוגמה, דוח עם מצב ה-AI הארגוני שלכם. עכשיו, זה לא סתם דוח, זה תוכנית עבודה. אני אסביר. לקחנו את המחקרים האלה, ארזנו אותם לדוח PDF שישלח אליכם באופן אוטומטי, עם שם הארגון שלכם והתאריך וכו', זה מאתמול, פשוט הכנתי את זה כדוגמה, ואתם תראו שם את כל 8 המדדים, גם לפי תוכן עניינים וכו', את כל 8 המדדים. מה הציון שלכם לפי קטגוריה בין 1 ל-3? אוקיי? זה מאתמול, זה לא 1.5, זה של אתמול. עם המניפה הזאת, המלצות לפעולה מיידית, סוגי השימוש ב-AI, אני בארגון שלי נמצא ברמה 2. למה? כי סימנתי שאני עושה גם את זה וגם את זה, אז מה השלבים הבאים? איך אני עובר מ-2 ל-3?
ולמה זה חשוב, ומה היקף השימוש שלי. אוי, אני ברמה 1? איך אני עובר מ-1 ל-2? מה אני צריך לעשות? בקיצור, כל אחד מהדברים האלה רשומים לכם פה שחור על גבי כחול או אדום או ורוד או לבן. כמובן שמי שצריך, נשמח גם לעמוד לרשותו במעברים האלה, אבל יש לכם פה הזדמנות לייצר לעצמכם איזושהי תוכנית עבודה על דוח של מראה לכם איפה אתם, לאן אתם רוצים להגיע. needless to say, עשינו איזה עם AI, שעזרנו לקחת את מה שנקרא את כל המידע הזה. עכשיו תחשבו ש-AIBP או AIBPיסטית בונים לכם כלי כזה. תקשיב, יש לי תהליך עבודה רפטטיבי. אתה יכול לעשות משהו שלוקח... בטח, אני מכיר את התהליך הזה, כי אני עובד איתך או איתך במחלקה. בוא נעשה את זה ביחד. מה לדעתך חשוב? אתה יודע מה? בוא תנסה את זה רגע אחד אתה. תרשום את הפרומפט, תחברי כאן את הקונקטור. וואלה, יש פה תהליך למידה שמייצר מתוך המחלקה כלי שנותן לי ערך. זה החיבור, זה ה-X10 שחסר לנו. רגע לפני המקרה בוחן והדוגמאות, בגלל שאני סקרן, אחד זה מהר מדי, 2 זה לאט מדי, ו3 זה בסדר. איך אתם מרגישים עם הקצב של מה שקיבלתם עד עכשיו? זה מהר מדי, זה לאט מדי, מה שחסר לכם? אוקיי, סוליד 3, סבבה. אז אני אמשיך בקצב הזה. מעולה. בואו נקבל השראה קצת. הבנו את הראש, אני יכול למדוד את הארגון שלי, הבנתי מה זה AIBP, בואו נראה מקרה בוחן ודוגמאות של ארגונים מכל מיני תעשיות שהטמיעו אותם. דבר ראשון נעשה overview. יש בגדול 3 פתרונות שארגונים נוטים אליהם באופן טבעי להטמעה של AI. המודל הראשון זה איזשהו פיתוח פנימי של מחלקות IT, בדרך כלל ריכוזיות, כשהפרמטרים להשוואה שם הם במהירות זיהוי צרכים, מחלקת IT לא מבינה את ה-bits and pieces של כל המחלקות בארגון, אז זה בעצם איזשהו משהו גנרי, אז הזיהוי צרכים הוא יחסית איטי. העלות לטווח ארוך היא בינונית, כי הם אצלי, הם כבר עובדים, ה-ITיסטים, אז זה סבבה. שימור ידע הוא טוב, כי הוא נשאר בתוך הארגון אצל המחלקה. השיעור הטמעה לעובדים הוא נמוך. למה? כי מגיע מישהו חיצוני ואומר, שתמשו בכלי הזה מעכשיו. לא כיף. והדיוק בפתרון הבעיות גם הוא בינוני, כי קצת חסר המימד של ההבנה העסקית, פתיר אבל מעכב. יש עוד מודל, שזה לקחת יועצים חיצוניים, אוקיי? ולהגיד, היי, בוא, תדריך אותנו, תנסה. זה בסדר, המהירות זיהוי צרכים תהיה קצת בינונית, כי יועצים חיצוניים בדרך כלל צריכים ללמוד את התחום שלכם, העלות היא גבוהה, כי זה פתאום שעות ריטיינר, והשימור ידע הוא נמוך, כי אנחנו הולכים החוצה עם הידע שלכם, והשיעור הטמעה לעובדים הוא בינוני, כי זה כאילו פרויקט זמני, בסדר, המנטור הזה, היועץ הלך, והלך, הכל טוב, חוזרים לבייסיקס, והדיוק גם הוא בינוני, שוב, חסרה הבנה תרבותית, פחות העסקית, תרבות הארגונית. רשת מבוזרת של AI Business Partners, תחשבו על זה רגע, הם מתוך המחלקה. המהירות זיהוי צרכים שלהם, יש להם יום בשבוע, הם ימצאו לכם 15 use cases שאפשר לעשות אוטומציה. העלות לטווח ארוך היא נמוכה, הם עובדים, אתם לא מגייסים תקן חדש, אתם פשוט עושים אלוקציה קצת אחרת ל-resource הזה, שנקרא עובד או עובדת במחלקה, השימור ידע הוא מעולה כי הוא במחלקה, ההטמעה לעובדים, הוא יושב שולחן לידי, בוא שנייה אחת תראה איך הכלי הזה עובד, והדיוק בפתרון בעיות הוא גבוה מאוד, כי יש איטרציות מהירות. רשת מבוזרת של AI Business Partner. סליחה שאני לא משתמש ב-AI Champions, כי זה לא בנוסף לתפקיד, זה חלק מהותי בתפקיד. זה האסנס של 20-40%. המעבר למודל AIBP זה לא רק עניין של נוחות, זה תכלס מביא ביצועים עסקיים. להלן Case Studies. Case Study ראשון, חברת מודרנה. מה חברת מודרנה עשתה? חברה הקימה מה שנקרא AI Academy פנימית, בשיתוף עם איזושהי אוניברסיטה, יש שם עשרות אלפי עובדים, הם הכשירו 2,000, ה-2,000 האלה היו, מתוך ה-2,000 האלה, סליחה, 100 מובילים, 100 הטופ של הטופ, הוכשרו להיות ה-Generative AI Champions, זה עוד היה לפני ש-AIBP תפס את המקום, תוך חצי שנה 100 האלה בנו, שוב הם מפוזרים בכל המחלקות, בנו 750 GPTs מותאמים ל-HR, לפיתוח, בעיקרון הם ממש עדכנו בריוויו שלהם על התהליך שהם עשו, זה שהחברה צופה שה-6,000 עובדים שלה, עם היכולות AI וה-100 מובילים האלה, 100 על 6,000, אוקיי, 1 ל-60, זה היחס. כמות העבודה שהם יוכלו להפיק, ידרשו פי 16 בכמות העובדים, כלומר, הם כאילו במקום 6,000 עובדים,
אותם 6,000 עובדים ייצרו עבודה של 100,000 עובדים, בזכות אותם GPTs ואותה הטמעה של AI שממש עבדה בצורה מאוד טובה במודרן. סיטי גרופ, אלה שהם סיטי בנק וכולי, חברת פינטק, בנתה שוב רשת של אלפי AIBPs, יש להם 182,000 עובדים, אז יש להם אלפי AIBPs פנימיים, פנים ארגוניים, הוקמו אקסלרטורים להביא רעיונות, לבנות אותם, והם פשוט יצרו בעצמם פתרונות פינטק מאובטחים, ועמדו ברגולציות כי כולם מכירים את הדברים האלה. הלאה, PwC הולנד, חברת ייעוץ, מה היא עשתה? הם ניסו דבר ראשון למצוא את המשפיענים. כלומר, לפני היכולת AI, יכולת AI זה משהו נרכש, אבל בואו נראה מי המשפיענים בארגון. יש להם איזושהי רשת חברתית פנים ארגונית של PwC, הם השתמשו ב-Organizational Network Analysis וגילו מי האנשים הכי משפיעים ברשת החברתית, עזבו AI, הם יתרו 300, אלה שמשתפים ידע, וכאילו התקשורת האנושית שלהם היא כאילו על סטרואידים. ומה שהם עשו איתם זה פרויקט של, לימדו אותם AI כמובן, נתנו להם Office Hours שבועיות, שעה ביומן שאפשר לבוא איתם ולהתייעץ איתם על AI. יצרו ספריית פרומפטים משותפת, עשו את ה-Weekly Winner, שוב הכל דרך הסושיאל, התוצאה הייתה השפעה על 300 איש, השפיעו על 6,000 איש, ויצרו ממש שינוי מטורף בתהליכי העבודה שלהם ב-PwC. עוד כמה דוגמאות, Unilever, שזה כבר בחברות שהן יותר fast moving consumer goods, מה שקרה בעולם הפיזי, הם יצרו מדריכים שהם לא גנריים חיצוניים, אלא אנשי המחלקה עצמה, שמכירים את ה-workflows הספציפיים, והם יצרו מצב ש-75% מעובדי המשרד ממש הפכו למשתמשים קבועים, והחבר'ה באמריקה הלטינית יצרו מצב ש-AI בונה להם action list, אימפקט מטורף. מקרים כאלה לא חסר, מבנקים, מפדקס, מחברות שלוקחות אנשים מתוך המחלקות ומכשירות אותם, וזה מוביל אותי למסקנות של כל מה שראינו פה. המסקנות הן מאוד פשוטות, יש 4 ממצאים שחשוב לשים עליהם את הלב ואת הדגש ולהבין איך אני ממשיך משם. ממצא אחד, חבר'ה, הארגון שלכם כבר ב-2026 נחשפתם ל-AI, העובדים נחשפו, כולם מכירים, יודעים מה זה פרומפט, מה זה ChatGPT, מכירים אפילו את הכלי הפנים ארגוני, לא משתמשים בו, אז זאת הבעיה, יש חשיפה ל-AI אבל בלי ערך לארגון. דבר שני, הבעיה הקריטית זה שינוי אנושי, צריך 70% מהמשאבים שלנו להשקיע בשינוי האנושי, אני צריך בן אדם שמכיר את התהליכים, מכיר את הטכנולוגיה ומכיר את האינטנט של הארגון. תחשבו רגע על ה-70% האלה, 70%. שימו לב, שאפשר לכמת את זה בצורה מאוד יפה שראיתי במה שקרה, גם אצל ארנסט אנד יאנג ומקינזי ו-BCG וגרטנר וכו'. בעצם 70 סנט מכל דולר שאתם משקיעים בהטמעת AI, תלוי באנשים, בתהליכים ובניהול שינוי. רק 30 סנט שבעצם יוצר אימפקט טכנולוגי באלגוריתמים ובכלים, אבל יש פה 70 סנט שהם לא מטופלים טוב. אנחנו צריכים להתחיל להטמיע 70 סנט מכל דולר, תכלס הוא תלוי אם בן אדם ילחץ על הכפתור או לא. ממצא 3, כוח האמון במומחה פנים ארגוני. זה ממצא שבן אדם פנים ארגוני הרבה יותר אפקטיבי, בטח מיועץ חיצוני, בטח מאיזשהו עובד במחלקה אחרת שהוא מונחת עליו, וביזור, כלומר בן אדם אחד מכל מחלקה, יכול לייצר את הגמישות הארגונית הזאת. איך נראה ביזור? יש לי איש או אישה מחלקת שיווק, AIBP, שיוצרים לי אוטומציה של תוכן וקמפיינים בזמן אמת, הוא מטפל במחלקת שיווק, ומישהו בליגל מטפל בליגל, ומישהו במשאבי אנוש מטפל במשאבי אנוש, ומישהי בכספים עושה אוטומציה של דוחות, ואחד לכל אחד. הם לא מבודדים אחד מהשני, הם ביחד נפגשים, פעם בשבוע, שנה, שעה, חודש, שבועיים, זום, טימס, ומייצרים Center of Excellence, מדברים אחד עם השני. אני אתמול הראיתי לשושי במחלקת מחשב, איך בונים ב-N8N אוטומציה. וואלה, אתה יכול להעביר גם, תסביר רגע אחד, כי אני רוצה את זה גם בליגל, לא, תסביר לי. מתחילים להחליף ידע. מונה, יש לך את הספריית פרומפטים הזאת שרשמת לליגה, אתה יכול להביא לי אותה, אני אעשה לה מודיפיקציה לחבר'ה של המרקטינג. מתחילים להחליף ידע, Center of Excellence. יש לכם נציגים שמכירים את כל הארגון. אם אתם רוצים לקחת את זה, תייצרו 5 שלבים. תנו ל-AIBPs שלכם, למועמדים והמועמדות, מיינדסט, להבין את תפיסת התפקיד. זה התפקיד שלהם עכשיו. יום בשבוע הם מחפשים פרואקטיב, הם בלשים שמחפשים תהליכים שאפשר להתמת אותם.
מה המיינדסט של התפקיד שלהם? מה הביזנס אינטנט? איך אני מנתח תהליך ארגוני נכון? איך אני מזהה הזדמנות לאוטומציה? איך אני מתעדף את הדברים האלה? יצרנו, תיעדפנו, שוב בעיה, בואו נבנה. בואו נראה, בואו נתכנס כולנו, המוחות של כל ה-AIBPs, ונבנה ביחד את הפתרון של מחלקת כספים. ועכשיו נבנה את הפתרון של מחלקת שיווק ושל HR. ובואו נעשה דמו דיי. בואו נציג חגיגה לכל הארגון. בנינו 3 כלים, כל אחד במחלקה שלו, נעשה דמו דיי למחלקה שלי, למחלקה שלך, למחלקה שלו. נתחיל להראות את הכלים האלה שנבנו ביחד עם האנשים בארגון, אז הרבה יותר קל להוביל את המהפכה הזאת. כי זה לא בא מבחוץ, זה בא מבפנים. זה לא בנוסף לתפקיד, זה מוגדר, 20%, זה יום בשבוע. שוב, אני לא כופה, על מה נעשה ספק, אני לא אומר לכם, היי, תשנו את המודל AI צ'מפיון שלכם, הוא לא טוב. הכל בסדר. המאמצים בסדר. אני מנסה להציף נקודה. מה שגיליתי במחקרים האלה, זה שאנשים, מה שנקרא, דופקים את הראש בקיר, בכיוון הלא נכון. שם יש דלת. אם רק תפתחו אותה, אוי, רגע, פתאום הכל זורם. כמו לעשות אוטומציה לתהליך לא נכון. זה בדיוק ה5 שלבים שעוברים ב-AIBP, יכולים לראות את זה באתר, זה בדיוק ה-A, B, C, D, E, זה מה שאנחנו נותנים, אז מבחינה הזאת, אם זה נוח לכם בכיף. ממצאים של חברת דלויט, ובזה אני ככה אסכם, ואם יהיו שאלות בכיף, ממצאים של חברת דלויט אומרים את הדבר הבא. הם בדקו בחברות מובילות, מה נחשב צוות עם ביצועים גבוהים, עזבו AI, ביצועים גבוהים, high performance teams. ביצועים גבוהים, צוותים של ביצועים גבוהים נוטים פי 3 לומר שהצוות שלהם מקדם תרבות של חניכה פנימית, עוזרים אחד לשני, חניכה פנימית, כלומר מישהו יודע משהו ומשתף. בצוותים עם ביצועים גבוהים אפשר למצוא חניכה פנימית בתרבות ב-40%, לעומת צוותים ממוצעים שזה שם זה 15%, 93% מגלים יעילות עם AI בצוותים עם ביצועים גבוהים, והלמידה ההדדית היא כמעט 70% מהזמן. מוכר לכם? 70%, נכון? זה שם. תפקיד ה-AIBP תכלס הוא בול על המודל חניכות הזאת ברמה המחלקתית, כל מחלקה לבד, ואז לפי גרטנר, עד סוף השנה הזאת, פחות או יותר 80% מבוני הכלים בארגון, בכלל לא יהיו חלק מהצוות של ה-IT. מישהו בא, יש לזה רעיון, שם ב-Lovable, ומציע הצעה. יכול להיות שזו לא הכלי הבשל, אבל הרעיונות עצמם, הכלים עצמם, יכולים להיבנות לאו דווקא על ידי אנשי IT, כי יש AI, ול-AIBP זה כמובן מאפשר איטרציות הרבה יותר מהירות על אוטומציות ועל להתאים מודלים ועל לעשות משוב מהצוות, לשתף אותו. חבר'ה, 3 המלצות יש לי אליכם. 1, תזהו תתחילו לרחרח מי זה הצ'מפיון, האלופים הפנימיים האלה, בסדר? האלה שיש להם את 5 מאפיינים, שבאופן טבעי, לא כי המנהל המליץ עליהם. לדוגמה, אחד מהלקוחות שלנו עשה משהו שנקרא קול קורא. אוקיי, הוציא אימייל, קול קורא, עובדי הארגון היקרים, מתחילים איתנו תהליך של ה-AIBP, קול קורא, מי מביניכם היה רוצה להוביל, בוא תשכנע אותנו למה, קול קורא שמסביר, שגורם לעובדים עצמם להציף את עצמם, להגיד אני רוצה, כדי לקחת אותם ולסנן אותם ולהבין אם יש להם את כל המשולש, כי אם יש להם רק 2 זה לא מספיק, או רק 1 זה לא מספיק. תעניקו מנדט, תנו זמן, תנו כלים, תנו ידע, תנו משאבים, תתחילו להוביל את המהפכה הזאת מתוך המחלקה עצמה. AIBP זה גשר לעתיד העבודה ולהטמעת AI בארגון. מבחינתנו ההכשרה כמובן לא מסתיימת בתיאוריה, אנחנו נותנים ערכות למידה וכלים כאלה ואיזשהו ארגז כלים להטמעה כמו המחשבון הזה שראיתם, ויש למידה משולבת וליווי אחד בשטח ל-AIBPs ול-Center of Excellence, זה מה שנקרא Digital Culture עושה, אם זה מעניין אתכם בכיף. עוד שנייה אני אשאל אתכם שאלות, אבל הדבר העיקרי שהיה לתת לכם זה בעצם איזשהו שינוי מיינדסט, ופה הסקרנות שלי שוב נפתחת, מה הדבר העיקרי שלקחתם מה-50 ומשהו דקות האלה? מה נשאר לכם? מה קיבלתם? AIBP, סבבה דני, תודה. מה הדבר העיקרי שלקחתם? וואו, AIBP, תכלס. חוץ מהראשי תיבות, משהו זה? לא נעט? מה זה לא נעט? אם תוכלו לייצר AIBP ו-Center of Excellence, COE, שהאחריות לשינוי היא חוצת מחלקות מבחינה ארגונית, זה מה שרוצה לעשות בארגון, סבבה, נוסף על תפקידו, זה not, הבנתי עכשיו, סביבה ניסיונית, שבירת פרדיגמות, המימד האנושי שעוצר את ההטמעה של ה-AI,
הטמעת AI לא שונה מכל תהליך, בדיוק, רוצים לשים פריוריטי, וואלה, אנשים אומרים, לא, עזוב אותי פריוריטי, לא מתאים לי, אותו דבר עם AI. לפנות זמן, להשקיע, שהאקדמיה ממש הרחק, גילה, תני בראש, שיתופי ידע, מה השלב הבא, כשיש כבר תהליך כזה בארגון, אז קודם כל, רונן, זה הזמן לשתף ארגונים אחרים, ולהיות מוביל קהילת לא יודע, הארגון הראשון שעשה תהליך AIBP בארץ, בואו תלמדו ממני, יכול להיות. לחזש את הקשקוש של צ'מפיונס. לא רציתי לפגוע, חבר'ה, זה בסדר, זה שאתם שם במיינדסט זה מעולה, הכל טוב, אבל יכול להיות שיש גם דרך קצת אחרת. חברים יקרים, נעמתם לי מאוד, אני מקווה שקיבלתם ערך מהשעה הזאת שהקדשתם, מי שרוצה בכיף גדול,